היי hey, חברים, אז אני תמיד אומר לאנשים בסדנאות שאחת מהמטרות היא חשיפה לקור והמטרה השנייה היא להוסיף שלוש דקות לעצירת נשימה שלכם. אבל למה? אני תמיד אומר לכם שזה גורם לכליות להפריש את האדם אדומים, זה גורם לנצילות החמצן בגוף להיות משופרת ולכמות ההמגלובין לעלות. ב-2019 קיבלו שלושת מדענים פרס נובל על זה שהם מצאו מנגנון בתאים של הכליות שמזהה חמצן. מה קרה שם? מה שהם מצאו הוא את ה-HIF, היפוקסיק אינדוסט פקטור. מה שהם מצאו זה כשהפקטור הזה מבוטל בתוך הכליות, אנחנו לא מייצרים את ההורמון אריתרופיוטין אשר אחראי לייצור תאי דם אדומים שגם עוזר בסופו של דבר לרפא אנשים באנמיה. מה שהם מצאו הוא כשהם גורמים להיפוקסיה מקומית באותם תאים של הכליות, הם גורמים ל-PHD שזה אה, אה, חלבון אשר עושה הידרוקסילציה, מוסיף קבוצה של OH ל-HIF1-Alpha בתוך הגרעין של, אותה, של אותו תא, ה-VHL, שזה עוד שורה של תאים, שהם בעצם לא מזהים את ה-HIF, ואז בעצם ה-HIF גורם ל-DNA של אותו תא לשכפל את הייצור של אריתרופוייטין, כלומר אין ספור תרופות נשענו על המנגנון הזה. מה שזה אומר, שאם אנחנו בצורה רצונית, בצורה מודעת ומובנת, נכנסים לתוך עומק התא, חבר'ה זה מטורף מה שאני אומר פה, ברגע שאנחנו עוצרים את הנשימה ומורידים את הסוטורציה שלנו, מתחת ל-90, מתחת ל-80, אנחנו אשכרה יכולים להיכנס לתוך הכליות שלנו ולגרום להפרשה של הורמון שלמעשה מגדיל את הנצילות של החמצן שלנו. אנשים עם אנמיה. תתעוררו, אתם לא צריכים לקחת תרופות, הכל כתוב במאמר הזה למטה. אתם צריכים ללמוד לנשום, או יותר נכון, לא לנשום. אבל המטרה שלי היא לא לחנוק אתכם, לא לגרום לכם למות מחוסר חמצן, אלא נקודתית, שלושה חמישה סטים בבוקר, לעצור את הנשימה, לפי הפרוטוקולים שאני מדבר פה באינסטגרם שלי. תקראו את המאמר הזה ופשוט תבינו שאנחנו יכולים בעזרת, בעזרת הטבע, בעזרת הרצון שלנו, פשוט להיכנס לעומק של הגוף. לגרום לכליות שלנו לפתח מנגנון של יצור הורמון אריתרופויטין, לייצר את התאים האדומים בצורה טבעית. תנו בראש.